טוב, אלירן. אלירן, מהו אלירן בדיוק? אוטיסט. לא הרבה יודעים, אבל זה... בן אדם לא בדיוק נבון, חכם, אולי זה המילה שאני מחפש. וואלה, לא יודע. מה אני אגיד לכם? בואו נספר לכם איך מצאתי אותו ברחוב. זה היה יום אחד גשום. הייתי תדע מחפש עגבניות בפח ההשפעה הציבורי שלנו. יום אחד באתי אליו, אמרתי לו, אדוני, מה אתה עושה? מה הוא אמר לי? אתם יודעים מה הכי כיף? לעבור בבתי קפה ולראות אנשים יושבים, לא עובדים, שותים, אוכלים, נהנים, ואתה חושב לעצמך איך הם עושים כסף, ואני עובד כמו חמור. בינתיים שאני עובד כמו חמור, אנשים יושבים, חיילים עוברים, הולכים לצבא, סובלים, ואיך אנשים עושים כסף לעזאזל, הם יושבים כל היום בחוץ, איך? באותו רגע, לא ממש הבנתי מה לעשות. אני חשבתי, הבן אדם הזה מטורף, הוא יהרוג את כולנו. הייתי צריך לברוח משם, להגיע כמה שיותר רחוק מהמקום הזה, כי חששתי לנפשי. פרק ב' ישבתי לתומי בבית, ישבתי וחשבתי מה כדאי לעשות עכשיו, לפנות למשטרה, לפנות לצבא, אולי בכלל להתקשר למריק. לא ידעתי מה לעשות, ההחלטה לא הגיעה אליי. אמרתי, אסור להשאיר בן אדם כזה מסוכן בחוץ, הוא יפגע באנשים, עוד יותר גרוע, התחיל לחפור להם. ידעתי שאני צריך לעשות משהו, אז הלכתי לאיגור, וכמובן שאיגור לא היה בבית. באתי לבקר אותו, אבל הדלת הייתה נעולה. טקטקתי וטקטקתי, ואף אחד לא ענה. לא ממש ידעתי למה איגור לא בבית. בדרך כלל בבית. הוא לא עושה כלום בחיים שלו. הוא כמוני. הוא יושב בבית ומסתכל על התמונות של אלירן. ידעתי שמשהו לא בסדר פה. ידעתי שאלירן איכשהו קשור לאירוע הזה. הלכתי סביב סביב וחיפשתי רמז כלשהו שיכול להוביל אותי לתעלומה הזאת. לא מצאתי כלום. ואז נזכרתי בדני סרגיב, הבחור שיש לו חברה כנראה. שמע, יא חתיכת מצחיקול, אם אתה חושב שאתה מצחיק ואתה יורד פה על אנשים אז אתה טועה. יש לי חברה וקוראים לה בוגה בוגה, ואני הכי טוב בעולם, כי היא אמרה לי ועל זה מתעסק. או שלא, זה אך לעולם לא נדע, כי הוא מחביא אותה בארון שלו כנראה. בקיצור, זה לא קשור הסיפור. כוסחתק. באותי לבית של דני, שמתי לב שהאורות לוקים בדירה שלהם. בבית של דני כאילו, לזה התכוונתי. אז הלכתי לבדוק מה העניין שם. באתי לדלת, טקטקתי בה. אף אחד לא ענה. שמעתי קולות מוזרים מהדלת. התקרבתי בזהירות לדלת עם האוזן שלי ולשמוע, ומה שמעתי? דברים שאני לא רוצה לשמוע לעולם עוד. הלכתי אחורה הצידה קצת והדלת נפתחה פתאום. נכנסתי פנימה, ומה ראיתי? את אלירן ואת אמא של דני. אמרתי, אלירן, מה אתה עושה? ומו אמר לי, מחר יום חמישי! מחר יום חמישי! בן שרמות הגוזי. אלירן, מה אתה עושה לאמא של דני? אלירן ענה בקול כבד, אני עושה מה שאני צריך לעשות הרבה זמן. לא ממש הבנתי מה הוא רוצה, דרקתי ממנו כמה שאפשר. הייתי קצת בפחד, הוא פנה לאמא של דני ולחש לה באוזן, נעזור לשחק לראסט, איזה כיף זה, איזה משחק כיף זה, מה נעשה שם כלום? זה היה מאוד מפחיד, לא ידעתי מה לעשות אחרי זה. יצאתי מהדירה וברחתי כמה שיותר רחוק. לא משנה מה יקרה, אסור לספר את זה לדני, זה ישבור לו את הלב.